נרצה לסכם תנועה מעגלית במהירות קבועה. כאשר נתאר גוף שנע בתנועה מעגלית במהירות קבועה, נשתמש בוקטור R, כאשר הוקטור R יוצר זווית תטא עם ציר ה-X. כאשר המהירות היא קבועה, תטא שווה לאומגה כפול T. אומגה היא המהירות הזוויתית, היא מספר קבוע, ומספרת לנו על קצב שינוי הזווית של התנועה של הגוף. כלומר, קצב שינוי הזווית של הוקטור R, שמציין את המיקום של הגוף. היחידות של אומגה הם רדיאן לשנייה, ואומגה מציין את המהירות הזוויתית. באופן כללי, את הוקטור R אנחנו יכולים לכתוב כ-R שווה ל-R גדול קוסינוס תטא X כובע, ועוד R גדול סינוס תטא Y כובע. כאשר אנחנו מדברים בתנועה מעגלית במהירות קבועה, תטא שווה לאומגה כפול T. נשים לב שב-T שווה ל-0, תטא שווה ל-0. כלומר, הוקטור R שלנו מתחיל מציר ה-X, כלומר מכוון ימינה על ציר ה-X. אם נרצה להכליל ולתאר תנועה מעגלית כללית כלשהי, שבה הגוף לא מתחיל מהנקודה הזו, אלא שבה הגוף מתחיל מכל נקודה ונקודה על גבי המעגל, אנחנו כבר לא נאמר של תטא שווה לאומגה T, אלא באופן כללי, תטא יהיה שווה לאומגה T ועוד תטא 0. כלומר, נוכל לכתוב את הוקטור R כ-R קוסינוס תטא ועוד תטא 0, X כובע, ועוד R סינוס תטא ועוד תטא 0, Y כובע. זוהי הכללה שהיא הכללה חשובה וראשונה. הכללה נוספת וחשובה זה לשים לב שאנחנו מדברים על X כובע מכוון ימינה ו-Y כובע מכוון כלפי מעלה. במצב כזה, אומגה חיובי מציין תנועה שהיא תנועה נגד כיוון השעון. כלומר, אומגה גדול מ-0, הוקטור R מסתובב נגד כיוון השעון. אם נרצה לדבר על תנועה מעגלית שמסתובבת בכיוון השעון, נשתמש במינוס אומגה, או נהפוך את הכיוון החיובי של X וכיוון חיובי של Y. נזכיר מהירות. מהירות הייתה בעצם הנגזרת של הוקטור R. מהירות שגוף שנע בתנועה מעגלית, תנועה מעגלית כלשהי, גם תנועה מעגלית במהירות קבועה כמובן, אבל גם תנועה מעגלית במהירות משתנה, הוא תמיד משיקי למעגל, כלומר הוא בכיוון המשיק, וגודל המהירות הוא אומגה כפול R. מצאנו שבתנועה מעגלית תמיד יש תאוצה. התאוצה מכוונת כלפי מרכז המעגל. התאוצה הייתה שווה למינוס אומגה בריבוע כפול הוקטור R. כלומר, אם הוקטור R מכוון החוצה, התאוצה תמיד מכוונת פנימה. ולכן ניתן לקרוא לתאוצה הזו תאוצה רדיאלית. כלומר, להגיד שהתאוצה היא בכיוון R. גודל התאוצה הרדיאלית הוא שווה לאומגה בריבוע כפול R. אומגה בריבוע המקדם, ו-R, הגודל של הוקטור R, היה R גדול. זמן מחזור יהיה נכון כאשר אנחנו מדברים על תנועה מעגלית במהירות קבועה. אם התנועה מעגלית לא במהירות קבועה, אין מה לדבר על זמן מחזור. זמן מחזור מציין כמה זמן נדרש לגוף לבצע הקפה מלאה. מצאנו שזמן מחזור הוא 2 פאי חלקי אומגה. כלומר, 2 פאי לחלק למהירות הזוויתית. אפשר לחשוב גם על ההיגיון שבזה. במעגל שלם יש 2 פאי רדיאנים. אומגה אומר כמה רדיאנים אנחנו עושים בשנייה. ולכן הזמן הוא מספר הזוויות, כלומר מספר הרדיאנים במעגל שלם, לחלק למהירות שבה אנחנו עוברים את כל רדיאן ורדיאן. כמה רדיאנים יש לנו בשנייה. או זמן שווה לדרך לחלק למהירות. תדירות מספרת לנו כמה הקפות אנחנו עושים בשנייה אחת, והיא בעצם שווה ל-1 חלקי זמן מחזור, שווה לאומגה לחלק ל-2 פאי. נדבר רק על יחידות. יחידות של זמן מחזור הן שניות, יחידות של
תדירות F זה 1 חלקי שנייה, ששווה גם ליחידה שנקראת ארץ, שהוא יחידה סטנדרטית עבור תדירות. אז זו היא תנועה מעגלית שהיא תנועה מעגלית במהירות קבועה. מה מספר לנו שהתנועה היא תנועה מעגלית במהירות קבועה? העובדה היא שהזווית תטא שווה לאומגה, שהוא מספר קבוע, כפול T.